טוב, כבוד הציבור הקדוש והיקר, אנחנו בעזרת השם היום נמשיך את מה שדיברנו פעם שעברה, איך זוכים לרוח הקודש. מי לא רוצה לזכות? וכולם אמרו שרוצים. אז דיברנו בסייעתא דשמיא ביחד. הנקודה הראשונה לזכות לרוח הקודש, הכוונה שהאדם יהיה לו רוח של קדושה, יזכה על ידי זה, על ידי מה יזכה? שהכלי קיבול יהיה טהור. הבאנו כמה דוגמאות בהלכות נטילת ידיים, בענייני קדושה וטהרה, כדי שהאדם עצמו יזכה, כשהכלי קיבול ראוי לקבל. הבאנו כמה דוגמאות בצורה יפה עם כמה משלים. היום נראה מה האדם רואה, מה האדם שומע, מה האדם מכניס לפיו. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. רבותינו דרשו על 7 האיברים שבפנים: העיניים, האוזניים, האף והפה. הגמרא אומרת שאוזניים נכוות תחילה לאיברים. פעמים שהאדם מנגן לעצמו איזה מנגינה, או יוצא מפיו איזה דיבור מסוים, משפט, מילה מסוימת, ויש בעוכרה, מאיפה זה בא לו? שמע פעם איזה חבר, עבר פעם ליד איזה מסעדה, ואולי ברכב הוא שמע איזה רדיו, איזה משהו לא כפי רצון השם, וזה מפעפע בקרבו, ופתאום זה יכול להציף, שלא נדבר שזה יכול להפריע לו באמצע תפילה, באמצע דיבור. שאנחנו רוצים לקבל את הטהרה, את המילים הקדושות של ההלכה, של הזוהר, של הרמב"ם, של התוספתא, של הזוהר הקדוש, שנהיה כלי קיבול לקבל את הטהרה הזאת, שנאמר בפגישה של עם הקדוש ברוך הוא, עם בורא כל העולמות, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא: השם שפתי תפתח ופי תהילתך, נאמן אתה להחיות מתים, אתה חונה לאדם דעת, רפאנו. כל מילה ומילה שאנחנו מדברים עם בורא העולם, שנרגיש באמת את הטהרה הזאת, את הטובה שבורא העולם נותן לנו, אנחנו נראה שהכלי קיבול יהיה טהור. אז בשיעור הקודם דיברנו על נטילת ידיים בכמה וכמה אופנים. עכשיו האוזניים, העיניים. מעשה היה בגאון הקדוש רבי עקיבא איגר בדורו לפני כ-250 שנה לערך, גאון אדיר וקצת יותר. כל התורה כולה, מי שרואה בגאות רבי עקיבא איגר, בהלכה, בגמרא, עיין מסכת מכות דף כ"ג עמוד 7, עיין מסכת מנחות דף י"ז עמוד א'. מה עיין? מה? רק כמה מילים. רבי עקיבא איגר לא יכל, כמה רצה ללמד אותנו. רבי עקיבא איגר, הוא מתכוון לקושייה, זאת אומרת איפה שהוא שם את האות א', כאן איפה שאתה לומד במסכת ברכות דף כ"ב למשל, הוא אומר לך תעיין במסכת זבחים דף ק', זאת אומרת שם תעיין ותמצא איזו קושייה אדירה. הוא כמה דיון נשפך בשביל לתרץ. רבנו האור לציון זכר צדיק וקדוש לברכה, רבי בן ציון אבא שאול, בישיבה בפורת יוסף, לא אחת ולא שתיים, שהיו לומדים ופתאום הוא משתתק לאיזה דקה או שניים, ואחר כך אומר רבנו האור לציון: ועכשיו מתרץ לי קושיית רבי עקיבא איגר במקום פלוני עמוד מגאונותו ידע לחשבן את הגמרות לכאן ולכאן, והבין מה זה העיין של רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר, גאון כזה אדיר, רבה של פוזנה, בא מעשה לפניו.
מה המעשה שהיה? אחד המעשים, משפחה מסוימת, משפחה יקרה, ברוך השם זכו ל12 שבטים, זכו ברוך השם עוד בן, עוד בת, עוד בן, עוד בת, ברוך השם, משפחה יקרה וחביבה, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. איזה יופי. אבל גם אשתך כגפן פוריה בהרכתי ביתך. ברוך השם, איזה יופי. אבל לצערנו, לצער עם ישראל, לצער כל המשפחה, היה בן אחד שפזל שמאלה, שם ירחם, עזב את דרך התורה, ואיפה שבת, איפה טהרה, איפה כשרות, איפה כל יהודי, נשמה, יעלום, הולך להתלכלך בלכלוכים. לא יודעים את צערם. מה עושים? הולכים לרב. יש אחד שאוכל את עצמו ואומר, טוב, מה לעשות, עשיתי מה שעשיתי. לא, אולי איזה טעות או משהו לתקן, או איזה... יש כל מיני טעמים בדבר הזה. זה יכול להיות כל מיני דברים. יכול להיות מכמה עניינים. לא משנה עכשיו. מכל מקום, במעשה עצמו, מה שהיה, הזוג הזה, לא פחות ולא יותר, הולכים לרב. יש כאלה, בשביל מה צריך ללכת לרב? מתי שאלת פעם האחרונה שאלת הרב? לפני הרבה שנים, פעם שהיה, לא אמרנו שצריך לשאול את הרב איזה צבע של קרמיקה ואיזה זה, בסדר. אבל כמעט מעשים בכל יום, פחות או יותר, בלי נדר בהזדמנות, בשלום בית, על ענייני שלום בית, אולי נדבר על זה גם, בענייני הנהגת הבית. אז זה יאמר לשבחם שהם ידעו ללכת לרב. מורנו, רבנו, רבי עקיבא איגר, שכל מילה שלו, כמו שאמרנו, מפוצץ לעין עד היום. כך וכך העניין, כל בנייך לימודי השם מתקיים בהם, כל בנייך לימודי השם חוץ מאחד. מה קרה כאן, כבוד הרב? הרב מתחיל לדבר איתם, לשאול אותם שאלות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז הכל נהיה בדברו, אבל מה צריך לתקן? אולי צריך לתקן פה איזה משהו. הרב שואל אותם שאלות, איך הנהגת הבית שלהם, כמה דברים, פה, שם. אולי שהילד היה קטן. ואז האישה, האמא נזכרת, כן, כבוד הרב, שהילד היה קטן, בן 2 בערך, היא הלכה לרחוץ בים. והיא אמרה, זה ילד קטן, אין מי שישמור עליו, זה ביביסיטר עולה 10 שקלים לשעה, היום עלה המחיר, אז לא נורא, הוא ילד קטן. אומר הגאון רבי עקיבא איגר, זה. אומרים, ילד קטן, לא קרה כלום, מה הוא ראה, מה הוא מבין? דווקא שהשתיל קטן, מי לא יודע, תשאלו את הגנן. כל גנן יודע בדיוק שדווקא שהשתיל קטן, אז אתה יכול ליישר אותו. אז אתה צריך להשקיע בו כשהיסוד. דווקא ביסוד צריך שיהיה ישר, אחר כך כבר שהגזע יהיה גזע, לך תזיז אותו, תביא, זה כבר הכל יעקר. אחד יאמר אני אבנה בניין, אבל קומה שנייה לא שם לב כל כך, ובקומה השנייה יצא קצת סנטימטר, מצד ימין יצא קצת פזל קדימה. ממשיכים עם האדריכל, תראה, תבדוק, אפשר להמשיך, בודק עם הקבלן, עם כל אנשי המקצוע, זה לא כל כך נורא, אתה יכול לבנות עוד 2 קומות, זה בסדר. אבל כיוון שלא יהיה מכוער, אז ממשיכים את הקמימות. בקומה השנייה זה עוד 2 סנטימטר, ובקומה השלישית זה כבר 4 סנטימטר. נתאר לעצמנו אחרי 20 ו-30 מה יכול לקרות. עכשיו אפשר ליישר, צריך להביא כבר עמודים, לחזק. מה שהילד רואה מקטנות, מה שהאדם רואה בכל זמן, אבל בפרט מקטנות, כמה זה יכול להשפיע. ולגבי המאכלות,
הרי הגוף נבנה ממה שהאדם מכניס לעצמו. אבל יש כמה סוגי ענייני מאכלות. כדאי קודם לראות את רבנו הרמח"ל זכר צדיק וקדוש לברכה, שהוא בנה לנו בניין נפלא ביותר של המידות הקדושות, זהירות, זריזות, הלאה והלאה, נקיות, טהרה, פרישות, עד ידי רוח הקודש, כלשון הגמרא במסכת עבודה זרה, דף כ' אני חושב, עמוד שני. בפרק י' דיבר רבנו הרמח"ל על ביאור מידת הנקיות. כולנו אוהבים נקיות. לפני שהאדם שותה, בודק בשבע עיניים שהכוס נקייה. לפני שהאדם מוזג, לפני שהגברת מוזגת לבעלה ולילדים שלה את האוכל, בודקת שהצלחת, תמיד אדם אוהב נקי. סטרילי, מי לא אוהב סטרילי? עוד בפרט ברפואה, כמה שמים לב הסטרילי? ודווקא שהתינוק קטן, כמה שמים לב שיהיה הכל נקי, נקי, נקי. לא אומרים סקאפי, לא אומרים לא נורא, לא אומרים. אולי במקום ככה עם הפצפוצים של השוקולד על העוגה, נשים איזה כמה פצפוצים של עפר, של חול. מי אומר ככה? חס ושלום. כמה צריך לשים לב על הנקיות, שהכל יהיה נקי נקי. אז ברוחניות מה? ועוד בילדות, מילדות כמה שיותר שזה נקי. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. דוד המלך במזמור התשובה, הגדרה של מזמור התשובה, מזמור נ"א בתהילים, כך הגדיר אותו רבנו יונה בתחילת שערי תשובה, בשער האלף. ודוד המלך אומר 3 פסוקים מאוד מאוד מעניינים. כל התהילים הוא מעניין. לענייננו אבל. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. פסוק הבא, השיבה לי ששון ישעך. לא, זה פסוק הקודם. לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליכני מלפניך ורוח קודשך אל תיקח ממני. פסוק שלישי, השיבה לי ששון ישעך ורוח נדיבה תשמחני. ציבור קדוש ויקר, רוח נכון, רוח קדוש, רוח נדיב. לב טהור ברא לי אלוקים, שהרוח יהיה בטהרה. פתחנו את השיעור עם השיעור הקודם. רוצים רוח הקודש. מה זה רוח הקודש? הכוונה שאני אדע מה שיש לך בכיס? שאני אדע מה שיש בחלון של השני? חס ושלום. אלא שיהיה לנו רוח הקודש, רוח של קדושה, רוח של טהרה, רוח נכון, רוח נדיב, עין טובה, שנשמח בשמחה של השני. בכל נושא חינוך ילדים, גם שהאדם של עצמו, אבא, אמא, סבא, סבתא, כל אחד, גם כשהאבא רוצה לחנך את בנו, וצריך לחנך את בנו, וחובה לחנך את בנו, שזה יהיה מתוך טוב, מתוך הכלה, מתוך שמחה, לא מתוך מרדנות, מתוך כפייתיות, חס ושלום, אלא שזה יהיה מתוך עין טובה, שאני רוצה להטיב לבן באמת, לא מתוך אני המחליט כאן. אז זה מה שדוד המלך אומר לנו, רוח נכון, רוח קדוש, רוח נדיב. אז זה עניין של נקיות, נקיות ברוחניות, שאני אשמח, ושאני אעבוד את השם מתוך שמחה, מתוך נקיות. זה המסילת ישרים הרמח"ל בפרק י'. בפרק י"א, אחרי שהוא מבאר מהו מידת הנקיות, בפרטי מידת הנקיות. והוא נותן לנו כמה דרגות במידת הנקיות. והמדרגה השלישית, אתמצת את הדברים כלשונו, אבל קצת בתמצות יותר. המדרגה השלישית במאכלות, באיסור המאכלות. הנקיות בהם צריך דקדוק גדול וצריך חיזוק. זאת אומרת, לפני שאני מכניס את האוכל לפה, לפני שאני נותן לבני ביתי מאכלים, אני צריך דקדוק גדול וזהירות, וצריך חיזוק. זאת אומרת, לא מה שבא, איך שבא, לא משנה, כתוב כשר, תראה איזה תמונות יפות של רבנים יש בחנויות.
כי תאווה, אומר המסילת ישרים, כל מילה ומילה, זה זכה להיקבר, הוא עצמו קודש קודשים לפני כמה מאות שנים, וגם זכה להיקבר איפה התנא קדישה רבי עקיבא בן יוסף. מורבי אמר לי שהוא שמע מפי קודשו של הצדיק רבי יוסף שלמה דיין זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיום בלילה ט' בתמוז זה 38 שנה לפטירתו, שהוא נפטר בתשמ"ה, ומורבי כל שנה, מחילה, כמו מחר בלילה, מחילה, מורבי כל שנה זה אחד הימים המיוחדים שהוא עושה הילולה, לא הילולה של מחירת נרות, לא מזלזל בזה, זה מעלה גדולה שעושים את זה לשם שמיים ובשביל לזכות את הרבים, דבר מעלה גדולה, אבל עושה בביתו בהצנע עם תלמידי חכמים כל שנה כמה צדיקים, עד שיבוא משיח צדקנו במהרה בימינו בעזרת השם תחזינה עינינו. אז כמה צדיקים שעושה להם הילולה, עושים תפילה ביחד, תפילת ערבית, לומדים כמה לימודים ועושים סעודה שמרת אמי שתחיה, היא עושה את הסעודה, הכל בבית, הכל זה אשרי יושבי ביתך ודברי תורה ובמעלת הצדיק. ורבי יוסף שלמה דיין, מה רציתי לספר ממנו? שכחתי, לא זוכר מה רציתי לספר ממנו. טוב, מה אני אעשה? מחר בערב הפטירה זה ט' בתמוז. טוב, לא זוכר מה, אם אני אזכר בהמשך. זו אמר רבנו, נזכרתי מה אמר? הזכרתי את רבי עקיבא בן יוסף. אמר, מי מגיע, הרי הרבה מגיעים לטבריה. למה מגיעים לטבריה? רוצים ניסים. או מה? הולכים לרבי מאיר בעל הנס. הוא אומר, אם כבר מגיעים לטבריה ולא פוקדים את ציונו של רבי עקיבא בן יוסף, זה חבל. הוא היה רבו של רבי מאיר בעל הנס ורשב"י, ויש שם פעולות גדולות ונצורות. נחזור לענייננו, אז שם הוא קבור בעל המסילת ישרים. אז בואו נראה מה מסילת ישרים, לא רק ללכת לקברו, לנשק ולומר איזה פרק תהילים ולבקש בקשה, אלא לראות מה מסילת ישרים מדריך אותנו במסילה ישרה. כי יש תאוות הלב המתאווה במאכלים הטובים וחסרון הכיס באיסורי התערובות וכיוצא בזה. מה מסילת ישרים אומר? שהאדם רואה איזה מאכל טוב, איזה קצפת, איזה פסטרמה, לא יודע, כל מיני סוגי מאכלים למיניהם לפי העדות כולם, אדם יכול להתאבות להם והלב מתאווה להם. או חסרון הכיס, יש מאכל שהוא טהור יותר, קדוש יותר, נקי יותר, רוחני וגשמי, אבל הוא עולה יקר. כנגד זה יש מאכלים פחות כשר ומטה, אבל זול יותר. אז לכן אומר הרב, הלב מתאווה למאכלים טובים וחסרון כיס, ופרטיהם רבים ככל דיניהם הידועים והמבוארים בספרי הפוסקים. ועכשיו, אם אחד לא ייזהר בהם, בואו נראה מה הרב מלמד אותנו. והמקל בהם במקום שאמרו להחמיר, אינו אלא משחית לנפשו. נתאר לעצמנו אדם משחית את גופו. אדם ייקח ברזל ויסרוק את עצמו, אדם יזיק לעצמו, זה שמצילנו. אדם שמשחית את נפשו, כי המאכלות האסורות מכניסים טומאה בליבו ובנפשו של אדם. עכשיו איזה משפט נורא, זה רק הרמח"ל שהוא כל כך היה רוחני, הוא יודע בדיוק מה זה. אם אדם גורם לעצמו או לבני ביתו שמכניס טומאה בליבו ובנפשו, מה קורה? עד שקדושתו של המקום ברוך הוא מסתלקת ומתרחקת ממנו. זאת אומרת שבכל אחד מאיתנו ובכל בתי ישראל, בכל יהודי בעולם, בכל הגלובוס, קדושתו של הקדוש ברוך הוא שורה בכל יהודי ויהודי. נו, איזו שמחה. ועל ידי שאדם אוכל מאכל שאינו כרצון השם, שיש בו בעיה הלכתית בכשרות,
הוא מסלט קדושתו של הקדוש ברוך הוא ממנו. ולא זו בלבד, אלא אומר הרמח"ל, הוא מסתלקת ממנו הדעה האמיתית. אדם רוצה שיהיה בו דעה, שאדם יש לו עסקים, הוא מביא אחד שמבין ושיודע לשכלל ואיך לחשבן ואיך לקדם את המחירות, ואחרי שבוע לעשות שכלול, ואחרי חודש שוב עושה חשבון והכל הכל. אם הוא אוכל מאכלות אסורות, אין לו דעה. הדעה האמיתית הצרופה הולכת, ורוח השכל שהקדוש ברוך הוא נותן לצדיקים מסתלקת. אבל לא זו בלבד, והוא נשאר בהמי, רק הולך על 2. יש בהמי הולך על 4, ויש בהמי, רק בהמי הוא עושה מו מו מו, והוא עושה מה, ואותו אדם מדבר, אבל יש לו נפש בהמית שמצילנו, שמחזיר אותנו בתשובה עם כל בתי ישראל בכל מקום שמציל אותנו מקום האכלות אסורות. והוא נשאר בהמי וחומרי, משוקע בגסות העולם הזה. אחר כך אדם מתפלל, פתאום בא לו מחשבות רעות, רוצה להבין איזה תוספות, רוצה להבין איזה הלכה, רוצה קצת יותר להתקדש, ויש לו כל מיני בעיות. למה? מאיפה באים הבעיות? מאיפה באים המחשבות הלא טובות? מאיפה באים הרצונות הגשמיים? בגלל שהוא אכל באיזה מסעד, באיזה מקום, כל מיני מקומות. מה? תראה, כולם אוכלים. כולם אוכלים. יש גן עדן ויש את הצד השני. מה? לא בשביל עושים את זה כי מפחדים ועושים כי יש גיהינום. לא בשביל זה, לא משתלם. זאת אומרת, זה לא עסקי, לא רווחי. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. לא ביום ולא בלילה. לא בשביל החיים כאן ולא בחיים עדנה. זה לא בשביל, לא משתלם, לא רוחני ולא גשמי. זה לא עסקי כלל ועיקר. והמאכלות אסורות יתרות בזה על כל האיסורים. אם אדם עשה כל מיני, יש תרי"ג מצוות, יש 248 מצוות עשה, 365 מצוות לא תעשה. אז מתוכם לא תעשה, יש עוד כל מיני סוגי עוונות. אבל מאכלות אסורות יתרות בזה על כל האיסורים. לא נזהר בשחיטה, לא נזהר בתולעים, פתאום איזה עכבישון, עכברון, אני יודע, לצורך העניין כל מיני מקומות. כמה צריך עכשיו להיזהר? חיברנו תפילה מיוחדת בספר צדקת חיים, עכשיו על החודש הזה, בחודש תמוז, מתוך תורתו הקדושה של רבנו חיים פלאשי, זכר צדיק וקדוש לברכה. שם הוא מזהיר בספרו מועד לכל חי, על חודש אלול, על חודש שלנו, חודש תמוז. הוא מזהיר שבימי הקיץ כמה אדם שם קפה ואדם שם כל מיני עוגה חומה, כל מיני דברים כאלה, ופתאום יכול להגיע כל מיני מעופפים ופרושים ונמלים שאתה לא יודע מאיפה זה צץ, אבל זה מגיע. וכמה צריך זהירות גדולה. לפעמים אתה רואה כל מיני ממש זבובונים קטנטנים של הקטנטנים, ופתאום זה מגיע. וכמה צריך להשתדל, וכנגד ההשתדלות צריך תפילה נוראה על הנושא הזה, וחיברנו על זה תפילה בספר צדקת חיים. אז שאדם לא נזהר ממאכלות אסורות, אז הוא יכול להגיע, יש כל מיני סיפורים ודברים, אבל בשביל סגירת המעגל אומר המסילת ישרים, שהאדם ודאי שנזהר, הקדוש ברוך הוא בא להתאר, כולנו בא להתאר יודעים, מסייעים בעדו. הגמרא בשבת ק"ד אומרת, הבא להתאר מסייעים בעדו, והבא להתאמה פותחין לו, השם הצילנו, פותחין לו. זאת אומרת פדל, אם אתה אוכל במסעדה פה, מסעדה שמה, אוכל בכל מיני אולמות, בכל מיני מלונות, אז בבקשה, אחר כך במטבח, איפה זה יכול לפגוש אותך במטבח, או כשאדם אומר, אני הכנתי בבית, כבוד הרב, זה אני הכנתי בבית. פעם בשיעור, מורי ורבי, מרן ראש הישיבה, רבי משה צדקה שליטה, מישהו הביא לו, אני זוכר, עוגה, ככה עוגה, חתוכה יפה, ריבועים, כמה צבעים, כמה קומות, עם הפיון וצלחת אדומה, ממש כדת וכהלכה בשביל לכבד את הרב. אומר, כבוד הרב, זה אני הכנתי בבית. הרב חייך ואמר לו, לא שהרב ערער על דבריו, רק בשביל המוסר. הרב אמר לו, וכי בבית לא צריך הכשר? ודאי, אדם כמה צריך לשים לב. הבא להתאר מסייעים בעדו. הנה, רק אנחנו מדברים. תראו, אנו רצים והם רצים.
כמו שהגמרא אומרת לעניין אחר, אבל בשביל המוסר שבדבר, אנו רצים והם רצים, אלה מעופפים וכמה צריך להיזהר. אז אומר המסילת ישרים, עוד לא אמרנו את דברי הרב מדינוב, כיוון שהם נכנסים לגופו של אדם, הם נעשים ממש בשר מבשרו, והנה מי שיש לו מוח בקודקודו, אומר המסילת ישרים, יחשוב איסורי המאכל כמאכלים ארסיים. וואו, או ספק מאכל ארסי, אומר הרב. אם עכשיו יש איזה כדורון של ספק של 1% שיש שם איזה רעל, נו, מי כי הנה לו דבר זה יערה, היקל אדם על עצמו לאכול ממנו, ואפילו חשש קטן ודאי שלא יקל. ואם תמצא פישהו אחד שכן מקל, אומר, זה לא נורא, מה יכול לקרות? 1 ל-100 שיש שם איזה סכנה. ואם תמצא אדם מקל, זה נחשב לשוטה גמור. ואף איסור המאכל, מסכם הרב, הוא הרס ממש ללב ולנפש. זה העניין של איסורי מאכלות, אבל יש עוד דבר יותר כמו איסורי מאכלות, וזה דבר פלא פלאים. מי לא שמע על רבנו הקדוש רבי מנחם מנדל מרימינוב? ותלמידו הרב הקדוש הבני יששכר הרב מדינוב בספרו איגרתי פרקה מעיד ששאל את מורו ורבו שאלה פלאית, מה שסיפרנו על מקודם על רבנו הקדוש רבי עקיבא איגר. אומר, שואל אותו הרב מדינוב את מורו ורבו הרב מרימינוב, כבוד הרב, בספרו איגרתי פרקה, אני חושב בסימן קכ"ו, שואל אותו כבוד הרב, רואים ילדים שהולכים עם התיקים, הולכים עם הילקוטים לתלמוד תורה ולומדים תורה כל היום, ואתה רואה אותם מתפללים יפה ולומדים יפה ובאבות ובנים ממש משהו פלא, איזה תפילה, איזה לימוד, איזה התנהגות, איזה דרך ארץ, איזה ברכות, כזה ראה וקדש. פתאום באמצע החיים הגיע ל-16, לטיפש 10, פוזל שמאלה. מה קרה פה? זה לא שאלה של תשפ"ג רבותיי, זה שאלה לפני 200 שנה. אומר לו רבי מנחם מנדל מרימינוב שזה אשמת ההורים, לא באים להאשים אלא באים לתקן. סקל המצוות פעמיים באבא, ברוך תהיה. אומר רבי מנחם מנדל מרימינוב, כאשר האבא עבד לפרנסתו, איך הוא הביא את הכסף? על ידי קומבינה לא טהורה, על ידי ספק גזל, חשש גזל, או שזה היה באמת על פי ההלכה, כמו שהגמרא אומרת במסכת בבא בתרא דף קס"ה, אומרת הגמרא, רובן בגזל, שרוב האנשים, למה נפשו של אדם מחמדתן, זה מסתבר בסדר, מסתבר שהרב יתיר לי, מסתבר שזה מותר, לא, זה רק, זה בסדר, נו, אני, כל מיני דברים, מאיפה הכסף נכנס לכיס. וכאשר אומר שהממון הוא לא טהור, הילדים מתגדלים בקטנותם מאוכל של כסף שאינו טהור. כבר רבנו חיים פלאג'י בהגדה של פסח, יש לו שני הגדה של פסח, יש לו זכירה לחיים ויש לו חיים לראש. בחיים לראש הוא כותב שבפרט במצוות, בכל דבר ודבר צריך להיזהר שלא יהיה, כמו שאמרנו, גם בלחם ובגבינה ובמלפפון צריך להיזהר, אבל עוד יותר במצוות ובמצות עוד יותר צריך להיזהר. אומר לך הרב, מאיפה הכסף נכנס? זה דבר שצריך לשים לב ולתת את היד על הדופק יותר ויותר. ולמה? כי הטבע של האדם להורות היתר לעצמו, ועל ידי זה שהאדם מורה היתר לעצמו, אז אדם יכול להפסיד במערכה. לכן וילקח ובהתאם לזאת, כאשר אדם מתבונן אין בנטילת ידיים כדת וכהלכה, בצורה טובה, בצורה נקייה, אם אדם נגע במקומות המכוסים, בכל מיני מקומות, אז צריך לשים לב, וכמו שהזכרנו את השולחן ערוך בשיעור הקודם, שאם תלמיד חכם הוא תלמודו משתכח, ואם אינו תלמיד חכם יוצא מדעתו. כל מיני בעיות שמגיעים על כל מיני
בעיות נפשיות. מהיכן זה בא? זה בא מהדברים האלה. נזהרים בתכלית הזהירות, הן במאכלים, הן מה נכנס, מה יוצא, מה אדם רואה, מה אדם שומע, בכל עניין ועניין, ואז אדם זוכה לדברי דוד המלך, לרוח נכון, לרוח קדוש, לרוח טהור, לרוח נדיב, ונזכה שירע עלינו רוח טהרה ממרום, להביא לנו את ביאת משיח צדקנו שנאמר עליו, והריחו בריח השם, שיריח אותנו ואת כל ישראל בריחות טובים, בריחות נקיים, ונזכה להיות קרובים אליו בביאת משיח צדקנו מתוך הטוב הגלוי. אמן ואמן. ברוכים תהיו. בכבוד כבוד הרב ימשיך לחזק אותנו ואת כל